מבחינת ימין שמאל. זה איפה שהבתים, הבניינים הקיצוניים בצד שמאל, זה הקו. הנה, הנה. תגידו, זה לא פה? עוד אחד. עוד אחד. איזה קטע. ראיתם איך שומרים עלינו? תראו מה הם עושים. טוב, עכשיו צריך ללכת למקום אחר כדי לראות איפה זה מתפוצץ. עשה סיבוב. פה. It's really on top here. תגידו. פעם הבאה אני הולך לגג. פעם הבאה אני מצלם לגג. אנחנו לא מסכנים את עצמנו שאנחנו פה. יואו, סגל כמה? וואי, אשדוד. וואו. תראה, תראה. תראו איזה מתח! אימא'לה!